הנה הוא שם, עטוף פרוכת אדומה, ארון הברית. כן, כן, ארון הברית שלנו היהודים. ניסה בתהלוכה רבת משתתפים של הכנסייה הנוצרית האתיופית. מהלה נקרא הטקס מן המילה העברית מחילה. הוא מתחיל לפני עלות השחר ונמשך עמוק אל תוך היום. እግዚአብሔር ለሙሴ የሰጠው የቃል ኪዳን ታቦትም እዚያች ቦታ ላይ ነው ያለው። አንድ በቅድስና የሚኖር አባት ይጠብቁታል። አሁን ጧት ታቦቱ እየዞረ ስናየው የነበረው ኢያሪኮን 7 ጊዜ ዞሮ ድል በማድረጉ ያንን ምሳሌ ተደርጎ በየወሩ ከ1 እስከ 7 ታቦት ይዘው ይዞራሉ። ያ ራሱ የቻለ ከእስራኤላውያኖች የነበረው ግንኙነት ከጥንት ጀምሮ ያለውን ስርዓት ያሳየናል። נאמר את הדברים בבירור. יש הרבה משותף לנצרות נוסח אתיופיה וליהדות של בית ישראל שצמחה כאן. ודווקא המשותף הזה מחדד את חידת ההישרדות בת אלפי השנים של השבט היהודי העתיק. לפני 200 שנה גילה ג'יימס ברוס את מקורו של הנילוס הכחול, אגם טאנה בצפון אתיופיה. ליד האגם מצא שהשמועות נכונות. שבט יהודי מוזר חבוי בהרים. ירון לונדון היה הקריין, יוסי גודארד הוא הבמאי. השנה 1972. צוות של הטלוויזיה הישראלית יצא לאתיופיה, מבקש לפענח את סוד הישרדותה של ביתא ישראל. קהילה יהודית שאנשי המקום הדביקו לה את כינוי הגנאי פלאשה. בתרגום מהמרניה, שהיא שפת המקום, משמעותו זרים. אני, תספניה, מלך, חי, בקיים, שזרת, בי, נשמעתי. כשהייתי קטן, הייתי בבית ספר ממשלתי בגונדר, ועשינו מסיבת גמר בסוף שנת הלימודים, והיו המורים, הרבה תלמידים, וביקשו ממני לשיר בעברית. איך שרת? מזערי ישראל יקבצנו, מזערי ישראל יקבצנו. הרב יוסף אדנה נושא את התואר הרב הראשי של יהדות אתיופיה. תואר מיוחד במינו, ייחודי אך ורק ליהודי אתיופיה. בקרב בני הקהילה שלו הוא דמות מעוררת מחלוקת. קרוע בין השכלתו הרבנית אורתודוקסית שנרכשה בטורינו שבאיטליה ובין המסורת מבית אבא שהיה קייס בעל ייחוס באתיופיה. ליד הכפר שלנו יש נהר. כשאנחנו חוזרים מהעיר, כולם, בלי יוצא מן הכלל, היינו טובלים שם. טובלים כדי להיכנס לכפר שלנו. אצלנו האמנו, מי שנוגע בשנו יהודי, הוא נטמע. אז לכן צריך לטבול. היהדות של ביתא ישראל היא יהדות של בית ראשון. בלי משנה ובלי תלמוד
ובלי החגים המאוחרים, פורים למשל. זה יהדות היא יהדות של בית המקדש, ולא יהדות שעברה את המהפכה היהודית הגדולה, שהמעבר מירושלים ליבנה, מבית המקדש אל הספר, אל המשנה והתלמוד. שפע של מחקרים ותיאוריות נזרקו לחלל האוויר בניסיון לפצח את חידת מוצאם של יהודי אתיופיה. אנחנו בחרנו לאמץ את הפסיקה ההלכתית של רבני היהדות האורתודוקסית, שעל פיה יהודי אתיופיה הם צאצאים של בני שבט דן, שנדד דרומה לאחר חורבן בית ראשון. ועל פי המקורות היהודיים, דרך אגב, כשיבוא המשיח, אז האמא של המשיח תהיה משבט דן, והאבא של המשיח יהיה משבט יהודה. זאת אומרת, לא יעלה על הדעת שהמשיח יבוא בלי שהקהילה היהודית האתיופית תהיה שותפה לכל המהלך. בילדותו קראו לו זאודה, כתר בעברית. בארץ שאליה הגיע אחרי מסע ארוך ומפרך ב-1982, עברתו לו את השם לשרון שלום. הוא עשה דוקטורט בפילוסופיה ובד בבד הוסמך לרבנות אורתודוקסית. לא מכבר נקלע ללב הסערה עם פרסום ספרו מסיני לאתיופיה, שבו בהיותו פוסק הלכה ביקש למצוא את נקודות החיבור בין מסורת אבותיו המקראית להלכה הרבנית. יש בעצם הבדל מאוד גדול בין המסורת המקראית לבין המסורת התלמודית. אני אתן לך דוגמה מאוד מעניינת. ברית המילה באתיופיה זה הנשים היו מוהלות. לא הגברים. אין מוהל באתיופיה, יש מוהלת. הסבתא שלי הייתה המוהלת של הכפר. אני בעצם עברתי דרכה. היא הייתה המוהלת שלי. ועשתה עבודה מצוינת. אבל פה, אוי ואבוי, איך נשים עשו ברית מילה? מה פתאום? זה אסור. למה לא? כי זה מסורת מקראית. וכששאלתי את הסבא שלי, הוא אמר לי, מי אם לא זאת ציפורה, אשתו של משה? היא הייתה המוהלת של הבן של משה רבינו. אז המסורת המקראית היא מסורת מאוד מיוחדת, זאת אומרת, היא יותר תמימה, יותר ספונטנית, היא יותר אישית. בהמשך לשמירה הקפדנית על חוקי המקרא ככתבם, שמרו נשות בית ישראל את הלכות הנידה. לידת בן חייבה 40 יום של שהייה מובדלת בבית הנידה שבפאתי הכפר. לידת בת היווה פרישות של 80 יום. אני זוכרת שאמא שלי הייתה הולכת לנידה. הבנות הגדולות היו עוזרות לה. כאילו אנחנו היינו מסתדרים בלי אמא, מה לעשות, עד שאמא חוזרת. לרוב אני הייתי נכנסת יחד איתה ונשארת איתה, כי אני הייתי הכי קטנה. זה מקום מאוד מאוד קטן. יש נמה לרצפה, וכל אחד מביא לך אוכל, וזה דבר מאוד, אתה יודע, זה לשמור על היהדות שלנו, על המיוחדות שלנו. בליינס זוודיה, דיפלומטית ותיקה ומנוסה, היא שגרירת ישראל באתיופיה. היא גדלה באמבובר, כפר יהודי גדול באזור גונדר. אביה, דבתרה, בייגטה, היה אחד ממנהיגי הרוחנים של הקהילה. את ראשית השכלתה רכשה בבית הספר היהודי שבכפר. את לימודי התיכון שלא כמקובל, עשתה הרחק מהסביבה המשפחתית, בבית ספר תיכון כללי באדיס אבבה, מרחק נסיעה קצרה ומאובטחת מבניין השגרירות. እነኚህ የነበሩ እዛ ጋር በዛ በኩል הילדות בכפר זה הדבר הכי יפה שהיה לי בחיים. כל הילדים בכפר אתה מכיר אותם, ללכת לבית ספר שבו מלמדים גם אבא שלי וגם אח שלי. כולם מהאזור שלנו, כולם יהודים שלומדים בבית ספר. הבית ספר היה קטן, אז היה לי הכי גדול, הכי יפה. זה הדבר הכי יפה שראיתי בחיים שלי, וזה מלווה אותי כל החיים. מי רוצה להגיד לחבר שלו שלום? בבקשה, גנת. סלאם אורי.
האחד קוראים לו אורי, והשנייה קוראים לה שושנה. שושנה זה שם עברית של תלמידה. למשל, כמו בליינש, כן? שלום בליינש. נגידי שלום. שלום המורה. טוב, עכשיו, מה אומר אורי? שלום שושנה. זה גורם לי לבכות כשאני רואה את הדברים האלה, זה מאוד מרגש. אתה רואה את עצמך משם, לאן צמחת, זה הדבר הכי יפה שבו. כנסיית סנט מרי, מקום מושבו של פטריארך הכנסייה הנוצרית האתיופית, מהכנסיות הראשונות שאימצו את האמונה בישו. כבר במאה הרביעית לספירה הכריז מושל האימפריה, קיסר הזאנה, על הדת הנוצרית כדת המדינה. בעקבות ההכרזה פרצה מלחמת אזרחים, מתנצרים חדשים נגד הממלכה היהודית. המנצחים עיצבו דת נוצרית בעלת מאפיינים יהודיים רבים. እስራኤል በእኛ አስተያየት እስራኤል ማለት ሕዝበ እግዚአብሔር ነው የሚለው አንድ ባንሆንም በመጽሐፍ ቅዱሱ ግን አንድ ነው። ከቅርብ ጊዜ ድረስ በቅዳሜ ውሃ እንኳን ይቀዳም ነበር በኢትዮጵያ። ውሃ ቀድተው እንኳን አይጠጡም ምዕመናኑ። ጌታ ያከበረው ስለሆነ ጌታ ያከበራት አክብር ሰንበት ወለአምላክከ የአምላክን ሰንበት አክብር የሚል በአስርቱ ቃላት አሳማ ለምሳሌ እኛ አንበላ፣ ሰኮናው የገጠመውን አትብላ ነው የሚለው፣ እሱን አንበላ። ብሉይ ኪዳን የሚያዘውን ነው ምን በላው፣ ይህን ብላ ይህን አትብላ ያለው የክርስቶስን ልደት አለመቀበል ነው እንጂ በመጽሐፍ ቅዱስ አንድ ነን እኮ። זה הזמן לסלק טעות היסטורית נפוצה, זו המייחסת את מוצאם של יהודי אתיופיה לשלמה המלך ומלכת שבא. לא, הסיפור הזה הוא אתוס אתיופי נוצרי רב תפוצה ומאמינים שנוסח בספר קברי נגיסט, כבוד המלכים. האתיופים מאמינים שמוצאם הוא תוצאה של מפגש מיני חד פעמי בין מלכת שבא והמלך שלמה. קברי נגיסט የሚባለው መጽሐፍ ታምሪን የሚባል ነጋዴ እንደነበረ ኢትዮጵያዊ ነጋዴ እንደነበረ ነው የሚገልጸው። የንጉስ ሰሎሞንን ስራ ስልጣኔ የመንግስት አመሰራረት የሰነ ስርዓቱ በጠቅላላ ያውቅ ስለነበረ መጥቶሶ ይነግራታል፣ በየጊዜው ይነግራት ነበርና እዛ ሄዳ እንግዲህ ከሰሎሞን ጋራ ባደረጉት ግንኙነት መሰረት ይኸው ስትመለስም የብሉይ ኪዳንን እምነት ስርዓት እና የእግዚአብሔር አምልኮተ እግዚአብሔርም ጭምር ይዛ ተመልሳ ወደ ኢትዮጵያ ይዛ ተመልሳለች። ከሱ ጊዜ ጀምሮ ነው እንግዲህ በኢትዮጵያ የብሉይ ኪዳንም እምነት እስከ ክርስቶስ ልደት ድረስ ቀጥሎ ቆይቷል በኢትዮጵያ። הסיפור עצמו מקורו בכמה פסוקים בספר מלכים על הפגישה של שלמה המלך ומלכת שבא. אוקיי? ומזה, בגלל שיש שם כמה פסוקים סתומים וכמה פסוקים שאפשר לפרש אותם לשתי פנים, נולדו אגדות, שהמפגש הזה היה גם מפגש רומנטי או מיני, נגיד ככה, זה לא רק אצל הנוצרים, גם אצל יהודים, אצל המוסלמים, יש מסורות כאלה. באתיופיה פיתחו את זה לכיוון מאוד מסוים של שושלת הקיסרים. מיניליק הראשון, בנו המועדף של שלמה המלך על פי האתוס האתיופי, הוא אביה של השושלת הסולומונית ששלטה באתיופיה מהמאה הרביעית לספירה עד חלקה השני של המאה ה-20. His own people poured into Addis Ababa in thousands to pay homage to the new emperor. בנובמבר 1930 הוכתר נציגה האחרון של השושלת, הצאצא ה-266. הוד מלכותו, היילה סילאסי הראשון, האריה המנצח משבט יהודה, בחיר האלוהים ומלך המלכים של אתיופיה. היילה סילאסי עוד היה אריה יהודה. לאורך ההיסטוריה אתה פוגש פלחים כמו זרע יעקב, עם ציון, עמוד ציון.
הקשר הוא תודעתי מאוד עמוק לישראל. בשונה מכל הנוצרים שרואים את עצמם כישראל ברוח, האתיופים רואים את עצמם במידה רבה גם כישראל בבשר, כלומר ממש כצאצאים ביולוגיים של שלמה ומלכת שבא. דווקא הקרבה בין הדתות הניבה יחסים דואליים. באפוס האתיופי, לצד דברי הלל לישראל ומלכיה הקדמונים, נרשמים משפטי איבה המתארים את היהודים כנהוג במסורת הנוצרית כעיוורים וערלי לב המסרבים להכיר בעליונותו של השילוש הקדוש. הם היו צריכים להצדיק את זה שזה נצרות עם כל כך הרבה מנהגים תנ"כיים, עבריים, מקראיים. אז יש שלילה של היהדות, שלא הלכה בדרך הנכונה הנרמזת בתנ"ך, כלומר שיבוא המושיע ישו, היהודים, שם הם סטו מהדרך. לאורך ההיסטוריה המשותפת של ביתא ישראל והכנסייה האתיופית, הופעל פעם אחר פעם מכבש לחצים. במאה ה-15 הקיסר יצחק העמיד אולטימטום, הנתבע לדת הנוצרית יירש את אדמות אבותיו, ולא פלש יהיה. מי שבחר לשמור על יהדותו, נושל מבעלות על האדמה. את האדמות הוא יוכל לאבד רק כאריס, גזרה קשה למי שחי בחברה חקלאית. בגלל שליהודים היה מעמד מיוחד, וביני הנוצרים גם קצת טמא, אז אסור היה להם להיות בעלי קרקע. אז היהודים התמחו בכל מיני מלאכות, נפחות, כדרות וכו'. האתיופים בנו את העיר גונדר, הם היו צריכים בעלי מלאכה. אז הביאו יהודים לבנות את גונדר. היהודים האלה, רובם ככולם נעלמו. כי הם התנצרו ונכנסו, עברו את הגדר הנמוכה אל הנצרות. עם השנים, קהילת ביתא ישראל איבדה יותר ויותר מבניה לנצרות. מיסיונרים פעלתניים הבטיחו הבטחות, הפעילו מערכת חינוך של המיסיון, וכמובן לא חסכו באיומים. באמצע המאה ה-19 הגיע לאתיופיה החוקר יוסף הלוי. ביומן המסע שלו הוא תיעד את המאבק מול עוצמתם של המיסיונרים הנוצרים. הלוי מאזכר ויכוח דתי, כמרים נוצרים מול אנשי דת יהודיים. בעקבותיו, אבא מהרי, מנהיגה הרוחני של הקהילה, מוביל מסע רגלי לעבר ירוסלם. אין בידינו עדויות היסטוריות, אבל יש מיתוס. המסע הגדול טבע קורבנות רבים ונקטע עם הגעתם של ההולכים לים סוף. הים, בניגוד לסיפור התנ"כי של יציאת מצרים, לא נבקע לשניים. עת הגאולה עדיין לא הגיעה. הכישלון הוביל רבים אל הנצרות, אלא שהמתנצרים היהודים לא זכו לחיבוק חם. הם כונו פלשמורה, קרי פלשים מומרים. נקפוץ לימינו. במחנות גיור ברחבי אתיופיה מצטופפים הצאצאים שמבקשים לשוב ליהדות. בהווה, הדרמה היא הומניטרית, איחוד משפחות. הגדר הנמוכה המפרידה בין הדתות הותירה פעמים רבות בני משפחה אחת בשני צידי הגדר. ביתא ישראל מצד אחד ופלשמורה בשני. עיקרו של התהליך היה שכאשר מי מהצעירים או מאחרים יצא לחיים הכלליים של אתיופיה, הוא יכול לעבור את הגדר הנמוכה הזאת בקלות. כשסיימתי כיתה ו', באנו לאדיס, ולמדתי תיכון פה. אני ואחותי היינו הולכים ביום ראשון לבית ספר, וביום שישי חוזרים הביתה. היו לי געגועים למשפחה, לחום הזה של לקום בבוקר ולראות את ההורים שלך מחייכים אליך, אז אין יותר טוב מזה. אבל יחד עם זאת התמודדנו, כי אנחנו הלכנו על פי ההנחיה של ההורים. יש לנו את הניסיון הזה לשלוח ילדים ללימודים. אח שלי, שהוא היה בן 10, שלחו אותו לישראל,
מקום שלא ידעו מה זה, מקום שלא מוכר חוץ מבספרים. התחיל הקשר בין מדינת ישראל, ואז עליית הנוער גם החליטה לקחת עוד 15 מהקבוצה. ואז מתוך ה-15 אני נבחרתי. אבא שלי אמר לי תלך לציון, לירושלים. שמחתי מאוד, קפצתי, הייתי אז בגיל 10.5 משהו כזה. גם אבא שלי ראה כאילו את העתיד, אם נלמד נצליח. זה לא אומר שאנחנו עוזבים את היהדות, זה לא אומר שאנחנו מתבוללים חס וחלילה. כל יום כיפור אנחנו מתקופים פרים שהאבא שלנו יברך אותנו. ילדיי, תלמדו לימודים כלליים, אבל לא לשכוח את האלוהים. זה מסר חזק מאוד. כולם שלחו את הילדים שלו, כולם, לבית ספר. הייתי בכיתה ט', אמרו לי, תכתבי סיפור על פסחא של הנוצרים. אני אמרתי למורה, אני לא יודעת, אני לא מכירה. כאילו, אני גדלתי כיהודיה. אם את רוצה, אני יכולה לכתוב על פסח. אתם גם תלמדו על הפסח שלנו. והיא הסכימה. היה לו לחץ חברתי של האחיות שלו, של הדודים שלו. למה אתה לא מחתן ילדים? עד מתי אתה מחכה? את כולם עשית תלמידות. למה אתה לא מחתן כמו האחרים שמחתנים? לא, הוא אומר, יגיע גם זה. בהתחלה ילמדו. זו הייתה המטרה שלו. במרכז הכפר ניצב בית תפילה. נחזור אל התיעוד משנות ה-70. בין הקייסים המתפללים, גם אביהם של בליינש ויוסף זוודיה. דבטרה אמבאי גטי. מנהיג רוחני שההשכלה הכללית הייתה בראש מעייניו. אם תרצו, אחת הסיבות המרכזיות להישרדותו של השבט היהודי בעיבורו של עולם נוצרי לוחץ הם המנהיגים הרוחניים, הקייסים. בתרבות של תורה שבעל פה, הם אלה ששמרו והעבירו לדורות הבאים את חוקי האבות. התפקיד של קייס מתחלק לשניים. זה תפקיד דתי, רב לכל דבר ועניין, בכל הטקסים הדתיים, אם זה נישואין, ואם זה גירושין, ואם זה טקסים של הלוויה, אזכרה, כל הטקסים הדתיים זה באחריות של הקייס. הדבר הנוסף שהיה לו זה התחום החברתי. הרי בכפר אנשים התנהלו, במיוחד היהודים התנהלו, בינם לבין עצמם, בתוכם. למה אני מתכוון? נושא של שלום בית. כל הנושא גישור ופישור בין המשפחות. אפילו בין היהודים ללא יהודים. הקייסים באתיופיה, קודם כל הם היו קשורים, קשר ישיר עם כל משפחה. כל משפחה יש לה אבא רוחני, אין דבר כזה שמישהו יצא נגד הקייס. זה לא תלוי גם בגיל של הקייס. ברגע שהוא מתמנה לקייס, אז כולם רואים בו כמנהיג רוחני וכאבא רוחני, וכולם מכבדים אותו. קודם כל באתיופיה יהודים לכבד אחד את השני, יהודים לכבד את המבוגרים. על אחת כמה וכמה את הקייס. אבותינו לא יוסיפו שום דבר מהתרבות האחרת. בהתחלה אמרנו, קדמי ברכה, נכון, כמו ראש חודש ניסן. זה איך עשה של שמחה? שמחה? אותו עושה, כמה אמר... פה עכשיו אנחנו שומעים, תוך 6 חודשים, כבר אחד כס. מקבל בת, מסברו שלו, בגור כס. אבא שלי, 9 שנים, הוא למד. ואחר כך קיבל את המעמד הזה,
שנקרא ליקה כהנת. מה זה ליקה כהנת? קייס הקייסים. בדור שלנו כבר יהיה קשה להתפלל בשפת הגז. יהיה קשה, אני חושב. לא נכון. יהיה מאוד קשה לדעתי. לא נכון. אנחנו צריכים לעבוד את זה. אם יש רצון, יש... לא, ברור שיש עם רצון. אם יש רצון, יש הכל. עכשיו איפה כולם חוזרים? מחפשים את השורש. אם בן אדם שלו שורש, אין לו מקום. המציאות הישראלית רוקנה מתוכן את תפקידם של הקייסים. בודדים ממשיכים להתעקש ולהתמסר ללימוד מסורת האבות, כולל לימוד הגז, שפת הקודש המקומית. הגז אינה שפת דיבור, היא שפה שמית עתיקה, לשון קודש משותפת לכנסייה האתיופית ולבני בית הישראל. אין עברית אצל בית הישראל באתיופיה. אין, זאת אומרת, יש מילים בודדות, אבל אותן המילים בודדות יש גם אצל הנוצרים באתיופיה. מהעובדה שאין עברית בקרב יהודי אתיופיה, אפשר ללמוד על הניתוק המוחלט בינם לבין קהילות מחוץ לאתיופיה. קהילות יהודיות יש בכל העולם, כולל בתימן, כן, מאז ימי בית שני לכל המאוחר אפילו, אבל שם יש באמת מסורת של עברית. באתיופיה אין מסורת של עברית, אז יהיה מי שיטען ששכחו, ומי שיטען שמעולם לא הייתה. על כל פנים, מה שבטוח זה שמדובר על ניתוק מוחלט. לא היה קשר. אתה יודע, היהודים בעולם, אני מדבר, בעולם, אם חסר משהו לקהילה זו, מביאים מהקהילה השנייה. ולמשל, סתם דוגמה, מצות. לא כל קהילה אפתה מצות. לא היה לה. אז מביאים ממקום אחר, או לתקן ספרי תורה. אז הביאו סופר ממקום אחר. אז ככה ממשיכים. רוצים ומה קרה באתיופיה? אין מאיפה. אם אתה מאבד, זהו, גמרנו. אין לך. אין לך מאיפה להביא. לא היה קשר עם אף קהילה מחוץ לאתיופיה. אז זה הפלא הגדול, איך הצליחו לשרוד, איך הצליחו לשמר את היהדות שלהם עם כל הרדיפות שהיו. אביי, או בשם המוכר יותר, הנילוס הכחול, זוכה בעת האחרונה לשירה פטריוטית נלהבת. הסיבה, ראשית בנייתו של סכר התחייה האתיופי. הפרויקט ההנדסי המורכב אמור לספק את כל תצרוכת החשמל של מדינת הענק, ולהוביל את אתיופיה אל המאה ה-21. בניית הסכר גררה את אתיופיה לעימות מול מצרים וסודן, דרכן עובר הנהר בדרכו אל הים התיכון. אתיופיה, למרות שלא זכתה לתמיכה בינלאומית, לא נכנעה, וכך הפרויקט הלאומי היה לסמלה המודרני של המדינה האפריקאית, שמעולם לא הושפלה על ידי האימפריאליזם לסוגיו. 2000 שנות עצמאות. אני כבר 40 שנה כותב היסטוריה אתיופית, והכל סובב סביב זה, כי זו גם חידה. מה מחזיק את האתיופיה הזאת? 2000 שנה של סדר פוליטי, של ממלכתיות, של זה, וגם שומרת על עצמאותה. עומדת מול שני הכוחות אולי הכי חזקים בהיסטוריה הכללית שאנחנו מכירים. האסלאם האימפריאלי והאימפריאליזם האירופי. המוסלמים, כל אימת שהם ניסו בכוח מדיני, צבאי ואחר לכבוש את אתיופיה, הם הובסו על ידי אתיופיה. וגם תרבותית, הם באו להציע, האסלאם התפשט לכל עבר, לא רק בגלל הכוח הצבאי, אלא גם בגלל שהוא הביא מסר של דת מונותאיסטית מצליחה, הלכה וכו' וכו'. עמים שונים קיבלו את האסלאם בגלל המסר שלו. לאתיופים כבר היה מסר כזה של דת הלכתית שנותנת תשובה לכל שאלות החיים, כי הנצרות שלהם הייתה כזאת.
אז האסלאם לא הצליח לכבוש את אתיופיה. עכשיו, האימפריאליזם האירופי, הבריטים והצרפתים הבינו מראש שלא כדאי, ואם כדאי אז לא שווה. אבל האיטלקים חשבו שכן כדאי והובסו. בעוד גרמניה ובנות בריתה מובילות את העולם לקראת הקזת הדם האלימה של מלחמת העולם השנייה, האיטלקים, לאחר ניסיון עבר כושל, מצליחים ב-1936 לכבוש את אתיופיה. 40 years earlier, Haile Selassie's father had helped Menelik to beat the Italians at Adwa. Now Mussolini's troops had their revenge. Al benessere, alla potenza e alla gloria. השלטון האימפריאלי נמשך רק 5 שנים. במהלכה הדוצ'ה האיטלקי מוסוליני מטפח חלומות גדולים. הוא מכיל את חוקי הגזע הנאצים ומדכא את הילידים המקומיים. כל זאת עד מאי 1941. היילה סלאסי, עם עזרה קטנה מידידיו הבריטים, חוזר למולדתו כמנצח. עכשיו, אתיופיה, בגלל ההיסטוריה המיוחדת שלה, הפכה להיות סמל לכל אפריקה. הארגון לאחדות אפריקה, הוא עד היום ממוקם באדיס אבבה. זה אחת ההצלחות הדיפלומטיות של היילה סלאסי. בעוד היילה סלאסי זוכה לכבוד בינלאומי ומנהל מערכת יחסים קרובה עם מדינת ישראל הצעירה, הוא מתעקש למנוע את יציאתה מן המולדת של בני ביתא ישראל. 70 לאומים מאכלסים את אתיופיה, ולשלטון לא הייתה כוונה להיפרד מאף אחד מהם. ב-1976 נרשמו, ואף אחד לא בטוח שאכן נספרו כולם, כ-28,000 יהודים. הם הצטופפו בשני אזורים שונים, בקרבת העיר גונדר שעל גדות אגם טאנה ובצפון מערב אתיופיה באזור טיגרי. כל קבוצה אימצה את שפת המקום, אמרניה באזור גונדר, טיגרניה בטיגרי, וכולם נשאו את עיניהם בדבקות שעברה מדור לדור אל ירוסלם. ירוסלם ימתנו על גב על גנו מנגדו ירוסלם ימתנו על גב על גנו מנגדו. זה היה שירים בגיל מאוד מאוד קטן שהיינו שרים. כל ילד יהודי ידע בתוך הבית שמתישהו צריכים להגיע לארץ הקודש, לירושלים, לירוסלם. ואנחנו פה זמניים. אנחנו פה, לא רק אנחנו כן ידענו שלא שייכים, אלא גם לא פחות ידעו גם הנוצרים, שכל פעם הזכירו לנו שאתם לא שייכים לפה. כשאני שמעתי את הסבא שלי, שהוא אומר לי, זודה, אנחנו נגיע יום אחד לירושלים, ושם הכל זה מזהב. אתה פותח ברז, יוצא לך חלב. לא מים. יש דבש, ארץ זבת חלב ודבש. ואתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, השכינה, אתה מרגיש אותה בכל מקום. וכששאלתי את הסבא שלי, סבא, מתי הפסוקים הללו התקיימו? אז הוא אומר לי, עכשיו, מחר, עוד מעט. וכששאלתי אותו, סבא, איפה זה ירושלים? אז הוא הצביע ככה, אם תלך ככה ישר, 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 שמה זה ירושלים. אתה יודע מה קרה? חבר שלי ואני קמנו מוקדם בבוקר, והתחלנו לרוץ לכיוון ירושלים. בזמן הזה היינו רק בני 7 ובני 9 בערך. חיות מסביב, נמרים ואריות, ילדים בני 7 ו9, שקמים ומתחילים לרוץ כמו שני אנשים חולי אהבה. זה, אי אפשר להבין את זה. אבל ככה זה היה. זה אהבה שהיא בלתי מוסברת. בילדותי, כמו קשת שיש לה כל מיני צבעים, ככה הייתי מדמיין את ירושלים. ירושלים, הכל יש בה. ירושלים שלא חסר בה כלום. וכך למדנו.
וכך ינקתי. אחר כך, ב-1956, אני מגיע לישראל. מגיע לישראל, איזה הפתעה. איפה זה ארץ זבת חלב? הכל מדבר, הכל חול. הגעתי לשדה תעופה, לוד. כל הסביבה זה עפר. עפר כיסה אותנו כשהגענו לשם. אז אנחנו אמרנו, מה פתאום עוד לא הגענו לירושלים? סתם רמים אותנו. כל שנה, בכ"ט חשוון, 50 ימים אחרי חשבון הנפש הפרטי של יום הכיפורים, בני ביתא ישראל מתכנסים לחשבון נפש ציבורי, קהילתי, בהשראת עצרת שקיימו בני ישראל בימי שיבת ציון של עזרא ונחמיה. הם חוגגים את הסיגד, מלשון סגידה, תפילות, צום, ובסיומם חגיגה גדולה ושמחה. הסיגד נעלם מגלויות היהודים האחרות, ונשמר אך ורק אצל בני ביתא ישראל שמחדשים אותו כאן על הר גבוה, המשקיף אל הישות האידילית, ירוסלם. יום הסיגד זה מאוד מאוד חשוב. יש לו משמעות מבחינה הלכתית וחברתית. בדרך כלל, כל כפר בחגים מתפללים בכפר שלהם. אבל בחג הסיגד, כל הכפרים באים מרחוק, אפילו יומיים הליכה ברגל. וכולם מתפללים ביחד. זה יום התחברות, יום אחדות, ממש אהבה. אני זוכר טוב מאוד. קודם כל היו הכנות. זה חודשיים לפני מתחילים להתכונן. כל משפחה, הרי שם אין בית מלון, אין, אנשים באים ממרחקים, בהמוניהם, אז צריך לקלוט אותם. הם צריכים לאכול, ללון באיזה מקום. והמנהיגים הרוחניים, הקייסים, כל הזמן מסבירים איך להתכונן, מה לעשות, איך לעשות. כולם מתכוננים. אז ביום הסיגד עולים על פסגת הר, הקייסים עם האורית, האורייתא, עם הספר תורה, ועם התלבושת המיוחדת שלהם. כל העם אחריהם. אנשים, נשים, צעירים, ילדים, כולם עולים על ההר. שמה אתה רואה כל אחד בשפה שלו, במילים שלו, רק אל הקדוש ברוך הוא, כולם מתפללים. אתה רואה עיניים נושאות למעלה, הלב ממש פונה אל הקדוש ברוך הוא, וכולם ממש, אתה רואה כל אחד. באתיופיה מתפללים עם הידיים ככה. אקזיו, אלוקים, אקזיו, ככה, באופן כזה. בשאר הקהילות היהודיות מתפללים באופן כזה בתפילה, מתנדנדים. כן, וכל אחד עם התנועות שלו. באתיופיה מי שמתנדנד הוא נחשב שנטרפה עליו דעתו. אז כשבאו לפה רואים אנשים מתנדנדים באמצע התפילה, אמרו מה קורה פה? זה יהודים שנטרפה עליהם דעתם. ከመት አቦ ምድረ ከናንዮን የከናን ምድር እችን ሀገር ልታወርሰው ለዘሩ አሁንም ምድረ
ምድረ ኬጢዮን፣ ፈረዚዮን፣ ገርገስዮን፣ ኢያቡስዮን እነዚህ ሰባት ነገስታቶች ተከፋፍለው ይዘዋት የነበረ הקייסים קוראים בתורה בשפת געז, קייס שני מתרגם לשפה אמהרית כדי שכולם יבינו, אז כולם שומעים בחרדת קודש, משתחווים, מתפללים, זה משהו. אחר כך יורדים כולם למטה, סביב בית הכנסת, כולם מתכנסים, שמה בשירה ובזמרה מכניסים את הספר תורה, אחר כך שוברים את הצום, אוכלים. יהודי אתיופיה נוהגים עד בעצם היום הזה ללוות את התפילה במנגינה, במצלתיים. כאן הרבה יהודים, הם לא מבינים. מה, אתם רפורמים? איך אתם בכלל מנגדים בבית כנסת? עכשיו, מי שמכיר את ההיסטוריה היהודית ואת ההלכה, הוא יודע שהלוויים ניגנו בבית המקדש. לא רק שהם ניגנו בבית המקדש, אלא הם גם ניגנו ביום השבת בבית המקדש. הללו בנבל וכינור, בתוף ומחול, במינים ועוגב, בצלצל נשמה. במשך הדורות חלמו יהודי אתיופיה על שיבת לישראל. הסיגד היה ליום שלטון בקשה, בחינה, על חטא, ביום גיבוש של בית ישראל. תפקידכם נערות ונערים, לשמר את עברנו. אם לא נעשה כך ולא נכבד את אבותינו שידעו חיים קשים וסבל רב בשל יהדותם, שחלמו וגם הגשימו, שעשו את כל הדרך לכאן במסע ארוך ומפרך, כאבותינו ממצרים. יבוא היום בו חלילה נשכח היכן הם שורשינו. משימתכם היא לעזור לנו על מנת להביא את החג להכרה בקרב החברה הישראלית. אם החברה הישראלית לא תדע על קיומו, לא נוכל לצפות שיכירו אותנו ואת התרבות שהבאנו איתנו מארץ מוצאנו. בתחילת שנות ה-70 של המאה הקודמת, כיסו הקיסרי של היילה סלאסי מתנדנד. בשנת 1973, בעיצומה של מלחמת יום הכיפורים, בעקבות לחץ של מדינות ערב, היילה סלאסי מנתק את היחסים עם ידידתו הטובה ישראל. As the years go by, the emperor's step gets slower. במשרד החוץ הישראלי היו משוכנעים שניתוק הקשר יחולל אסון. ב-74 הוא בן 82, כבר in business פוליטי מ-1916, כן. אז הוא מוטש, משטר ריכוזי לחלוטין, דמות של זקן שנהיה סנילי, זה נהיה גרוטסקה. ב-1970, החוויה הראשונה שלי שאני בא לשם, פוליטית זה ימי ביניים. אין מפלגות, אין ארגונים, אין איגודים מקצועיים, יש עיתון אחד שהוא בעצם נושא דברו של השליט. אף אחד לא מעז לדבר. והמהפכה מגיעה, עקובה מדם. מחולליה הם חברי הוועדה לתיאום הכוחות המזוינים, שכוללת קציני צבא, משטרה והמשמר הקיסרי, ובשמה המקוצר דרג. 12 לספטמבר 74, ראש השנה האתיופיה, אסרו גם את הקיסר עצמו. ב-27 לאוגוסט 75, מנגיסטו ועוד 3-4 מחבריו באו לחדרו של היילה סלאסי, הוא היה במעצר בית באיזה חדר בארמון הישן, וחנקו אותו בקר. עם כרית. עם כרית. ואז הם קברו אותו מתחת למערכת הביוב של הארמון. על אתיופיה משתלט בכוח הזרוע המנהיג החדש היילה מריאם מנגיסטו, קצין צעיר. אגב, הוא אומן בעבר על ידי כוחות הביטחון הישראלים שהדריכו את צבא אתיופיה.
בתקופתו של היילה סלאסי, אפילו שהיה קשיים, הסתדרנו איכשהו. אבל ההתקוממות גברה, פתאום אתיופיה נהייתה למדינה קומוניסטית. מנגיסטו מנתק את הקשר רב השנים בין הכתר והצלב ומוביל את מדינתו אל חיכו של המרקסיזם. ידידיו הנוכחיים הם פידל קסטרו הקובאני ושאר מנהיגי הגוש הסובייטי. עבור בני ביתא ישראל, השינוי הפוליטי מסיר את ההגבלה לרכישת קרקעות שהוטלה עליהם על ידי השליטים הסולומונים. אלא שהשינוי לא באמת מטיב את מצבם. אחד הדברים החשובים שלהם, למחוק מה זה דת. במיוחד למחוק את הדת היהודית. הוא עשה את ימי השוק בשבת דווקא. כשהשוקים היו בימי חול, היינו הולכים רגילים, מוכרים בהם קונים. ועכשיו פתאום הפך את זה לשבת, אז כולם התקשו מאוד. והשלטון התחיל להתגבר עלינו, ללחוץ עלינו, למצוא דרכים שאנחנו נתבולל, למצוא דרכים, לגייס אותנו לצבא. את הצעירים שלנו, 98% אלה שהתגייסו לא היו חוזרים. באתיופיה שולט הטרור האדום. תקופת אופל אכזרית. מי שנחשדו בהתנגדות לשלטון, נרדפו, הושלחו לכלא והוצאו להורג ללא משפט. יוסף זוודיה נשלח בצעירותו ללמוד בישראל במוסד החינוכי שבכפר בתיה. לאחר שנתיים הוא חזר לאתיופיה כדי להעמיד דורות של תלמידים בבית הספר היהודי שבאמבובר. ב-1979 הוא ועוד 2 מחבריו המורים נעצרים. האשמה, ריגול. אז הוא אומר לי, אתה איש מוסד, אתה ציונאי? לא. אתה פעיל CIA? לא. כשאני אמרתי את המילים האלה, אני לא יודע מאיפה באו 2 התחילו להכות אותי. קמתי, אמרו תכנס לחדר הזה. חדר חושך, חושך מצרים. התחילו מהמכות שלהם, מכות רצח. אחר כך היה לילה שהתייאשו, זרקו אותי. אפילו על 4 לא הייתי יכולה ללכת. הידיים שלי היו שבורות. לא הייתי יכולה ללכת פשוט. נכון, כמה פעמים ניסו להוציא אותנו להורג. הייתה החלטה, כל אחד ואחד בפתח הבית שלו להרוג אותנו, להוציא אותנו להורג. הורידו אותנו שמה, החיילים האלה פורצים לבית, לקחו ספרים. משם הבליחה הגדולה ביותר. באחד הספרים, שאני קורא, עושה זמן, איפה שהגעתי לדף. אז לזמן הזו הייתה לי שימוש $1. הייתי שם אותה קודם. קורא, עובר, שם את הזו. אז פתאום, כשהם דפדפים הם, מצאו את $1 הזאת. החיילים האלה. את $1 הזאת לקחו, דיווחו, הנה סימן, שהוא סוכן CIA, $1 מצאנו בבית שלו. בשביל $1, כן? ואז נתנו לי מכות רצח. אני לא אשכח את לא רק אני, ההורים, אמא שלי, אבא שלי כל הזמן, כמעט ישן כל הזמן בבית הכנסת, הוא היה מתפלל.
הוא גם סיפר לאמא שלי שהוא חלם חלום, שהבן שלו לא ימות. אביר. ተናስተልኝ አራት ወሰው ቤት በቃሉ እንደምን እንደምን ጎንደር ያለፈው የእስረኞችና ሌሎች ነገሮች ወረቀት አገኘሁ ብዬ የነገርኩህ አሁን አምጥቼው ላሳይህ ብዬ ነው። በጣም ጥሩ ደስ ይላል። የእኛም ስም ዝርዝር አለበት። ከዚህ ወረቀት እዚህ ላይ አለ ስሜ ከሚለው እሱ ላይ ፈልግ። ይሄው እዚህ አገኘሁ አንዴ እናንተ ይሄው አገኘሁት። ገዳል ያየልኝ አሰፋ ጌጤ ይሄው ትውልድ ቦታዬ ወገራ አውራጃ ማይልኮ፣ ስራዬ የኦርት መስሪያ ቤት ውዛባ መምህር፣ መኖሪያ አምቦበር ጠዳ ወረዳ። እኔ የምድብ ስራዬ መምህር ስለሆነ በመሰረቱ በሚሰጠኝ መመሪያ መሰረት ተማሪዎችን አስተምራለሁ እንጂ እኔ የሲአይኤ አባል አይደለሁም። የተመሰረተብኝ የሐሰትም ምስክር ነው። ስለዚህ የ8 ቤተሰብ ኃላፊ አስተዳዳሪ ስለሆንኩ መንግስት ይቅርታ ያደርግልኝ ሲል ቃሌን ሰጥቻለሁ ይላል። እኛ ከዚህ ስንማር ክፋር ባቲያ የሚባለው ትምህርት ቤት በወቅቱ ሞሳድ ክፋር ባቲያ ይባል ነበር። አሁን የት ነው የተማራችሁ? ሞሳድ ክፋር ባቲያ ስንል ልክ የሞሳድ ሰራተኛ ያደረጉን። ጌታቸው የሚባል ነበር፣ መረምረኛ ነበር። ገባሁ። መጀመሪያ ላይ ምንድን ነው አንተ ወደል ታምናለህ አታምንም አለኝ። በምኑ ነው ማምን? አላምንም። አልፈርም። በጠርሙስ ግንባሬ የፈነከሰው በጠርሙስ ታያለ። የተሰነጠቀው በዚህ ያለው በጠርሙስ ፈነከተኝ። ያን ከፈነከተኝ በኋላ ደሙላት ሆነ። በሚረዳኝ እኮ አልነበረም። ከዛ ውስጥ ውሻ ናቸው መቼም ሰው በላ። ስማ እንባም ይይዛል፣ በእውነት ያስለቅሳል። ባልሰራሁት ባላደረግኩት ነገር ይህ ሁሉ ሲደርስ እጅግ ያሳዝናል። ደግሞ እንደዚህ ይሄን አያለሁ የሚል ግምትም አልነበረኝ። שנה וחצי נמשכו עינויי המאסר של יוסף זוודיה. השחרור הגיע בזכות שתדלנות של אקטיביסטים יהודים אמריקאים. פצוע וחבול הוא מגיע לארץ, ורק אחרי שנים ארוכות הוא וחבריו מוכרזים כאסירי ציון. בפרק הבא אנחנו יהודים כמוכם. מיהו יהודי? עולם ההלכה הרבני מתקשה לאמץ את היהדות המקראית של בית ישראל. המאבק לא תם גם בארץ האידילית, ירוסלם. אתם לא תגידו לי מי אני, אתם לא תגידו מה הזהות שלי. אני אומר לכם מה הזהות שלי. היום אני תופרת את אורי עליך, האדם הלא שחור. היום אני צועקת בקולי אליך, האדם הלא נאור. מי בחושך, מי באור, מי פיקח, מי שיקור, ומי פה יחליט איזה שער לפתוח או לסגור. היום אתה שתלת זרע זר נגוע, הגדל בגינתי. היום אתה בעצמך כל כך שקוע, ולא רואה אותי. מי לא שווה, מי איכותי, מי אמיתי, מי מלאכותי, ומי פה יחליט איפה אוכל לבנות את ביתי.
צודק.